מסא אל-ח'יר. אני לא רואה אתכם, אתם רואים אותי טוב? שומעים? יופי. לא סותמים את הפה. הכותרת שנבחרה לאירוע היום מנחה אותנו לאקטיביות ולתקווה כדי לעמוד באיתנות מול מבול ההתקפות על חופש הביטוי. מבול שאנו באגודה לזכויות האזרח עדים לו בכל התחומים, נאבקים בו ופועלים למען ההגנה על החופש של כולנו. אבל יש בינינו מי שכותרת זו כבר לא רלוונטית עבורם, הם כבר סתמו את הפה. מאז הטבח ב7 באוקטובר ומלחמת הפשעים בעזה, האזרחים הערבים פלסטינים בישראל סתמו את הפה. אפילו ידידי רופא השיניים שלא סותם את הפה, סתם את הפה. אחרי שפרסם פוסט בפייסבוק, הספיקו לחבר הנצרתי 24 שעות, בתא מעצר קטן, מצחין ומחניק, שדחסו לתוכו קרוב ל20 עצורים, כדי שיגזור על עצמו שתיקה שנמשכת מזה למעלה משנה. בכניסה לתא המעצר, אחרי החיפוש המשפיל שעבר, שאלה אותו הסוהרת, לאיזה מהפלגים אתה משתייך? הוא לא הבין. הוא לא ידע שעצירים ואסירים פלסטינים מחולקים לאגפים לפי השתייכותם הארגונית. אז הסבירה ומנתה לחמאס, לג'יהאד האסלאמי, לג'בהה השעבייה. ענה לה, אני משתייך לחד"ש מק"י. טוב, השיבה הסוהרת, זה עוד אין לנו כאן. מתקפת ההשתקה שנפתחה על הערבים מכל עבר הצליחה להושיבם בצד, בדממה, והבהירה להם היטב מה שווה תעודת הזהות הכחולה. בצד לבד, הערבים מחכים שהסערה תעבור, אבל הסערה לא עוברת, היא רק צוברת תאוצה ומתרחבת ומתפשטת לכל עבר. כבר בשבוע הראשון שלאחר מתקפת חמאס, פרקליט המדינה עמית אייסמן מהר ופטר את המשטרה מהחובה לקבל את אישור הפרקליטות בטרם פתיחה בחקירה בעבירות הסתה לטרור. אישור הנדרש לפני כל חקירה שעניינה עבירת התבטאות על מנת למנוע פגיעה לא מוצדקת בחופש הביטוי ובשל האפקט המצנן שחקירות משטרה עלולות לגרום. מיד פנינו באגודה לזכויות האזרח ודרשנו שיחזור בו לאלתר מהפטור שנתן, והתרענו מפני הפגיעה הכבירה שתגרם לזכותם של אזרחים ערבים לחופש ביטוי, לחירות ולכבוד. הפרקליט דחה את פנייתנו. הפטור נמשך שנה שלמה, ומה שהתרענו מפניו התרחש. המשטרה ובן גביר הסתערו על החברה הערבית, השתוללו כרצונם. למעלה מ900 חקירות נפתחו בחשד להסתה לטרור, וכ200 כתבי אישום הוגשו, יותר ממספר כתבי האישום שהוגשו בעבירות הסתה לטרור במשך עשור שלם לפני. היום דנים בכנסת בהצעת חוק שמבקשת לבטל לצמיתות את החובה המוטלת על המשטרה לקבל את אישור הפרקליטות בטרם פתיחה בחקירה בעבירות הסתה לטרור. מי שהסיר מרצון חופשי את ההגנות מעל לזכויותיהם של האזרחים כאילו היו בבעלותו האישית, שלא יתפלא כשגם זכויותיהם של אחרים ישללו. זה לא היה רק הפרקליטות.
בתי המשפט אישרו בסיטונאות בקשות של המשטרה להארכות מעצר עד תום ההליכים, להארכות מעצר של עצורים ערבים. מושכלות יסוד בתחום המשפט הפלילי נזנחו על ידי שופטים שהתגייסו למקהלת הפטריוטיזם והצדיקו כל הארכת מעצר תוך שימוש בנימוקים הנדושים. המעצר נדרש לצורך השלמת חקירה או קיים חשש לשיבוש חקירה. מספר זעום של שופטים שלא נכנעו למתקפת ההשתקה ולא התפשרו על יושרתם המקצועית, אלו זכו בפוסטים של בן גביר לכינוי אויב מבית. ההידרדרות לא נעצרה שם, אלא הגיעה עד למוסדות להשכלה גבוהה. אותם מוסדות אקדמיים שחופש הביטוי נמצא ביסוד תכלית קיומם, ברזון דטרה שלהם. נכנעו במהרה לעליהום הציבורי ופתחו בהליכי משמעת נגד עשרות רבות של סטודנטיות וסטודנטים ערבים בשל פוסטים ברשתות. שאלות כמו מאיפה בכלל יש להם את הסמכות לרדוף סטודנטים על פוסטים? ממתי התנהלות סטודנט במרחב הפרטי היא עניינו של מוסד אקדמי? אלו לא היו שאלות שהטרידו רבים שם. סכנה מרכזית כשמאפשרים פגיעה בחופש הביטוי היא מפני המדרון החלקלק. ברגע שנתיר ונשלים עם הגבלת חופש הביטוי של האחר, ההגבלה תתפשט ותגיע לכל אחת ואחת מאיתנו. בעלי הכוח לא יוותרו על עוד ועוד כוח וירחיבו את מתקפת ההשתקה נגד כל מקור המביע התנגדות, אף נגד אלה שיושבים ומסתכלים על המתרחש בדממה. ואכן, מתקפת ההשתקה מתרחבת, והיום היא אף הגיעה לאלה ששיתפו פעולה ולקחו חלק אקטיבי במסע ההשתקה והדיכוי של החברה הערבית. שימו לב, בתקופה זו מקודמות במרץ סדרה של הצעות חוק שמטרתן להשליט מדיניות של השתקה ורדיפה במוסדות להשכלה גבוהה בישראל. לא רק נגד סטודנטים, אלא גם נגד מרצים. נגד כל מבול ההצעות האלו ואחרות, האגודה לזכויות האזרח נאבקת בכנסת ובבתי המשפט על מנת לשמור על הזכויות של כולנו, אזרחים ובני אדם. עד 6 לאוקטובר 2023 המדינה רעשה בהפגנות ומחאות שהתריעו מפני הפיכה משטרית שתעלים כל סיממן של דמוקרטיה שהיה כאן. אבל כפי שהמחאות אז התנהלו ללא הערבים ובאין מפריע, כך המשיכו שומרי הסף ומוסדות הנאורות להתנהל גם אחרי 7 באוקטובר. מאבק על הדמוקרטיה ללא ערבים, מאבק על חופש הביטוי ללא ערבים, הם מאבקים שנועדו לכישלון. בשל האמת הפשוטה, מבחנו של כל משטר המתיימר להיות דמוקרטי הוא מעמדו של המיעוט בתוכו. ההגנה האמיתית על חופש הביטוי מתחילה בהגנה על הנרטיב של האחר. כשרוח הפשיזם מנשבת בעורף, לא מכופפים את הראש בתקווה שתעבור. לא מוכרים חלקים בציבור בתקווה שזה יספק את מכונת ההסתה. בפשיזם נלחמים פנים מול פנים. בפשיזם נאבקים פנים מול פנים, במלוא האמת וללא כיפוף עקרונות. זה מה שלימדה אותנו ההיסטוריה. אחרת רוח הפשיזם תעקור את הכל. אחרת כולכם תהיו ערבים. לסיום, חשוב לזכור על אף
כל מה שאמרתי. זה לא קרב אבוד. עוד ניתן לשקם את האמון שרוסק על ידי הפרקליטות, המוסדות להשכלה גבוהה והמערכות כולן. אבל כדי שזה יקרה, כדי שכולנו נוכל לדבר על דמוקרטיה אמיתית, כדי שנוכל בכלל להתחיל תהליך של תיקון ובנייה, נדרשת קודם כל הכרה של כל אותם מוסדות ששיתפו פעולה, הכרה של כל מי שהיה שותף לרדיפה, כל מי שנכנס אליו את החוק כדי לאיים, כדי להשפיל. ורק לאחר מכן ניתן לצאת למסע של תיקון פומבי ואמיתי, שמזמין שותפות, שמסמן שהטעויות נלמדו, שיש רצון כן ואמיתי לצאת לדרך אחרת. ואנחנו באגודה לזכויות האזרח נהיה שותפים למסע הזה. נוביל שותפויות ונפעל עם כל מי שערכים אלה יקרים לליבו, עד שיהיה כאן טוב יותר. תודה.